העננים של שי, כתבה ריקי זקן. שי מספר על ימים שככה באים ומביאים עננים, ושעון לו בחדר, טיק טוק מזמר, אי אפשר ביום כזה לישון, אומר שעון. ובחדר של שי, עננים הרחפים, צבעים מחליפים, נעים עננים, לחלון מגיעים, והחוצה ממריאים. אי אפשר ביום כזה לישון, אומר שעון, ושי מציץ מחוץ לחלון, מחפש בין הבניינים, לאן עפו העננים. ובחוץ העננים אינם, הם עפו הלאה, לאי שם. שי צוחק, צוחק שעון, אי אפשר ביום כזה לישון. השמש במרכז שמיים קוראת לצאת, לפרוס כנפיים ולעוף.